הילולה של רבי שמעון בר יוחאי. הילולה של רבי שמעון בר יוחאי. יום כזה גדול ונפלא ונפלא ונפלא. קצת שנדע טיפה מה המעלה שלו. יש פסוק בתהילים. מתאר איך שמשה רבנו עלה לשמיים להביא תורה. עלית למרום שבית השבי, לקחת מתנות באדם. אומר רבנו הארי הקדוש, מה הכוונה משה רבנו שבית השבי? שבי ראשי תיבות, שין בית יוד, שמעון בר יוחאי. אומר רבנו הארי, משה רבנו התעבר ברבי שמעון בר יוחאי. זה משה רבנו. בצורה פשוטה אנחנו רואים, משה ברח ממצרים, קיבל תורה במדבר. רשב"י ברח מהקסר למערה, חיבר את הזוהר הגדול. כמו ברמז, משה, גימטריה 345, ל"ג בעומר, גימטריה משה. בכל הפירושים נפלאים שמבארים לנו, בהר סיני, גימטריה שמעון בן יוחאי, גימטריה ספר הזוהר. הדברים מאוד גבוהים ועמוקים. שמשה רבנו בעצמו מתפאר ורומז. הורדתי תורה לעם ישראל כאן, בזכות רבי שמעון בר יוחאי. שבית שבי, לקחת מתנות בדם. יש בירושלמי, תלמוד ירושלמי, משה עלה למרום, להביא את התורה. הוא יחזיק שתי טפחים. הקדוש ברוך הוא מחזיק שתי טפחים ושתיים באמצע. ההסבר, מחזיק משה רבנו תורה שהוא יודע אותה, פשט, בורא עולם מחזיק תורה של הסוד, סוד השם ליראיו. עשו את העגל, אמר הקדוש ברוך הוא, יותר תורה לא תינתן לעם ישראל, עשו עגל. משה רבנו התגבר וחטפן מידו, כביכול הוריד למטה לעם ישראל. והשם הסכים איתו. שנאמר לכל היד החזקה. איך משה לוקח תורה מהקדוש ברוך הוא אחרי שחטאו? דור הדבר, אומר הקדוש ברוך הוא, סוד של התורה, אורות של התורה, אי אפשר לקיים עם שעשו את העגל. מה משה רבנו? יש אחד, זה רבי שמעון בר יוחאי, שהוא תיקן את אדם הראשון לפני החטא. רשב"י הגיע לדרגה עצומה מאוד מאוד מאוד. בזכותו, כדי להוריד תורה לעם ישראל. מיד התלבש משה, בכוח של רשב"י, הביא תורה. זה הרמז. עלית למרום, שבית שבי, שמעון בר יוחאי. ונוהגים לקחת חץ וקשת, הרבה מקובלים, ויורים בזה קצת ביום ל"ג בעומר. ולמה? בצורה פשוטה, כתוב, הקדוש ברוך הוא, מי מבוא לעולם, חרון אף, יצא נוח מהטבע, עשה מזבח. אמר השם יותר, אני לא אביא מבוא לעולם. מה הסימן? קשת בענן. אני אומר את הקשת, אין מבול. בימי רשב"י. רשב"י הרי אמר, יכולני לפתור את העולם מן הדין. אני יכול לפתור אותה מן הדין. קשת לא נראה בענן בימי רשב"י. לכן עושים חץ וקשת. דבר שני, קשת יורה למרחוק. תורת הסוד זה למרחוק. דבר שלישי, מנסים לפתור. למה משתמשים חץ וקשת בל"ג בעומר? יש פסוק. אומר דוד המלך, סחוטה בענן תפילה מעבור לך. לפעמים, בורא עולם עושה ענן, שהאדם לא יכול לראות ולהתחבר לקדוש ברוך הוא. סחוטה בענן לך מעבור תפילה. תפילה לא עוברת. אבל איך אפשר את הענן לבטל אותו? הטור כותב בנאמר בשולחן ערוך. כשאנחנו אומרים כל יום, סוף 18, עשה למען שמך, עשה למען תורתך, למען קדושתך, למען ימינך. אדם שאומר את זה, זוכה
הוא מקבל פני השכינה. על זה כתוב, את קשתי נתתי בענן. מה זה קשתי, ראשי דבות? קוף, קדושתך, שמך, תורתך ימינך. רשבי, אנחנו לוקחים את הקשת כדי לרמוז שרשבי בעצמו, בתורה שלו, את השכינה הביא. קשת, קוף, קדושתך, שמך, תורתך, והוא עצמו זה נקרא ימינך. רשבי הרי אמר, פסוק, כי לא תשכח מפי זרעו. אני ערב לעם ישראל, שהתורה לא תשכח בשום דור. מה רמז? כי נגמר ביוד? לא, באלף תשכח חת מפי יוד, זרעו וב, סובב אותי יוחאי. הוא מעניין מאוד, אמור חכמנו. אדם, שהוא בעצמו תמיד חכם, לומד תורה, בנו לומד תורה, והנכד שלו, שלוש דורות, מובטח לו שלא תיפסק התורה מפי זרעו, שנאמר, לא ימושו מפיך, מפי זרעך, מפי זרע זרעך. אנו אומרים בר יוחאי, למה בר יוחאי? יוחאי זה האבא, שבעון זה הבן, אלעזר זה הנכד. ראשי תיבות איש, אשרי האיש, איש, ראשי תיבות א', י', ש', י' זה יוחאי, ש' שמעון, א' אלעזר. הזוהר אומר, בשמיים צועקים, ביום הזה כמה מקטרגים, היום הזה נשתתמים כולם בגינך דרבי שמעון בר יוחאי. שהקדוש ברוך הוא משתבח ברבי שמעון בר יוחאי, שהוא מגן עלינו ועל כל ישראל, תורתו מגן עלינו, אמן ואמן.